ולצוות זה הצטרפה דמות צבעונית ביותר, הלוא היא רועי, הבימאי שמלווה אתכם מספר חודשים. לא מוותר, לא מתפשר ומקצועי ביותר. נתת את מיטבך וסחפת אחריך את התלמידים וגם את המורות. יישר כוח ותודה מכל הלב. למה לא תבוא תשב, לא תצפה, לא תתאכזב, דמיין אותי כמו שרק אתה יודע. ראו אילו דברים נפלאים יכולים ליצור כשעובדים יחד בשיתוף פעולה, ואיזו הרגשה נפלאה יש בסוף המסע. את כל מה שנשאר מהכוח שנגמר אשמור לי למחר, לעוד יום נהדר. את כל מה שנשאר מהכוח שנגמר אשמור לי למחר, לעוד יום נהדר. תמיד ידעת להקשיב ולענות לכל תחביב וכל דרישה או בקשה לשקט ושלווה. יש דמעות על השטיח והלב כבר לא יכול לסבול, ועכשיו אני חוזרת לבקש את כל מה ששייך לי. לא מצטערת, זה הזמן שלי לצעוק בחזרה. אני אדאג שיהיה לי טוב, יהיה לי טוב. את כל מה שנשאר מהכוח שנגמר אשמור לי למחר, לעוד יום נהדר. את כל מה שנשאר מהכוח שנגמר אשמור לי למחר, לעוד יום נהדר. את כל מה שנשאר אשמור לי למחר, לעוד יום נהדר. את כל מה שנשאר מהכוח שנגמר אשמור לי למחר, לעוד יום נהדר. ראו אילו דברים נפלאים יכולים ליצור כשעובדים יחד בשיתוף פעולה, ואיזו הרגשה נפלאה יש בסוף המסע. יישר כוח לכל אחד מכם על ההשקעה הרבה, המאמצים, הנכונות והאכפתיות, ועל שהייתם כאן איתנו. ועכשיו אני חוזרת לבקש את כל מה ששייך לי. לא מצטערת, זה הזמן שלי לצעוק בחזרה.